Larga tu hijito. No es como usar el vídeo con el... ¡Que lo cumpla feliz! ¡Que lo cumpla feliz! ¡Ya vamos a ver el Zay! ¡Zay! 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 ¡Lily Rock! ¡Lily Rock! ¡Lily Rock! אתם תשמרו עליו, הוא צריך לשמור על כולכם. ספיץ'. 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 אם איפה פעמון, אם איפה פעמון. נו, תגיד. די. רבה, מאי. יש לה עיוות לפה. שיהיה לך המון אהבה וש... ש... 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 שיהיה לך יום הולדת כיף. שנייה, רגע, תכניס את הידיים אחורה. שיהיה לך יום הולדת כיף, ושתהיה הרבה הרבה שמח. שתלמד לנגן על... קסילופון! על הקסילופון! על הטובה! על המשולש!